דיני ראש חודש שיחול ביום רביעי, זאת אומרת מחר, הלילה כבר אמרנו יעלה ויבוא, ויש לנו כמה הלכות שצריכים לדעת אותן. אז דבר ראשון, צריכים לזכור ולדעת, כל אחד מאיתנו יודע שבחנוכה מוצאים ספר תורה כל יום וקוראים בקורבנות הנשיאים, שסדר הקריאה הוא ביום הראשון, ביום השני. ביום הראשון קראנו פרשה ארוכה, מביאים פרשת וידבר השם אל משה ואל אהרון ואל בניו לאמור כתבוכו את בני ישראל לאמור להם וברכה השם ישמרך, והמשכנו ויהי ביום קללות משה עד סוף הקורבן של הנשיא הראשון. ביום השני זה כבר נהיה אחרת. ביום השני הקריב נתנאל בן צוהר קורבנו הקראת כסף אחת וכולי. אז אנחנו איך מחלקים את הקריאה הזאת לשלוש? הראשון קורא עד מלאה כתורת, זה הכהן. הלוי קורא ממלאה, מפר אחד בן בקר, עיל אחד כבש אחד משנתו לעולה, שעיר זים אחד לחטאת, וזבח השלמים, בקר שיניים, מילים חמישה, תודים חמישה, כבשים בני שנה חמישה, זה קורבן נתנאל בן צוהר. כאן עלינו שתי עולים. השלישי חוזר מההתחלה, מתחילת הקורבן של זה עד הסוף. זאת אומרת, השלישי למעשה קורא את הקריאה הכי ארוכה, וכך כתוב בשולחן ערוך, שמי שקורא הכי הרבה פסוקים הוא המשובח. אז השלישי הרוויח. כך יש לנו ביום השני, ביום השלישי, ביום הרביעי, ביום החמישי, והנה מחר בבוקר יש לנו ביום השישי. היום הדלקנו שש נרות, ביום השישי. מה אנחנו עושים מחר בבוקר? מוצאים שני ספרי תורה. ספר אחד קוראים בו שלושה עולים של ראש חודש. וידבר השם אל משה לאמור, דבר מסר ומתן להם קורבני לחמי לישי ריח ניחוחי תקשמרו להקריב לי במועדו. שלושה עולים קוראים בראש חודש, ולאחר מכן הרביעי קורא את הקורבן של היום של מחר, שלם מתחילה ועד סוף, הנה לנו ארבעה עולים. יפה. אז ממילא, למה מקדימים באמת לקרוא בשל ראש חודש ולא בשל חנוכה? מכיוון שיש לנו כלל, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, מי יותר תדיר? ראש חודש הוא קבוע, כל שבוע, כל חודש. חנוכה פעם בשנה. חן רחם ניר. אז ממילא לכן מקדימים לקרוא בשל ראש חודש. ואם אתה חזק... חלק העלייה הרביעית של ראש חודש, לא צריך להשלים אותה? מה זה העלייה הרביעית? בדרך כלל בראש חודש, העולה הראשון והשני, מחלקים שם את הפסוק וחוזרים עוד פעם על פסוק אחד לפני. מחר לא יעשו את זה. מחר פשוט קוראים עד העולה השלישי, שבדרך כלל זה שלישי בראש חודש. זאת אומרת קוראים עד הקטע של השלישי בראש חודש, ולאחר מכן עושים את הקטע של השלישי בראש חודש, שזה הרביעי, ואז ממילא ברביעי קוראים בספר תורה של חנוכה. זה מה שעושים. ואם טעה חזן והתחיל לקרוא הראשון בשל חנוכה, טעה. הוא רגיל מכל יום, ישר התחיל, תפס את זה של חנוכה, התחיל לקרוא. מה? התחיל לקרוא, די, נגמר, אין מה לעשות. לכן, לא נורא. תדיר שלא תדיר, תדיר קודם, זה לא כזה נורא והיון. זה דחת תחילה. לכן, הוא יסיים, אחרי זה יקראו שלושה עונים בראש חודש. אם כך קרה. אבל, מה יקרה אם וכאשר? אם וכאשר, מחר בבוקר, בעל הקורא שלנו קם על צד שמאל. לא שתה קפה בבוקר, הרוח שלו הפוך. הוא הוציא שני ספרי תורה, אבל הוא לא שם לב, וגם הציבור היה ישנוני, וקרא ארבע עולים בראש חודש. כמה עולים יש בראש חודש? ארבע. המשנה במסכת מגילה אומרת, ביום חול, ובשבת במנחה, ובשבת במנחה, קוראים שלושה עולים. בראש חודש ובחול המועד, ארבעה. יום טוב, סוכות, פסח, שבועות, חמישה עולים. כיפור, שישה. שבת הכי גבוה מכולם, שבעה עולים. כי שבת היא חשובה מכולם, יותר חשובה מיום כיפור, הרבה מתבלבלים. שבת הרבה יותר חמורה מיום כיפור. מי שמחלל שבת חייב מיטה בבית דין. מי שמחלל יום כיפור אין חיוב מיטה בבית דין, יש רק קראת בידי שמיים. יום שבת הרבה יותר חמור, אין יותר חמור משבת. כל פנים, שבת שבעה עולים. אבל בראש חודש לנו רק ארבעה. שאל אתכם שאלה, ביום שבת אני רוצה לעשות מוסיפים, יש בר מצווה, מותר? כן. בחג אני רוצה לעשות מוסיפים, מותר? כן. ביום כיפור רוצה לעשות מוסיפים, מותר? כן.
בראש חודש או ביום חול אפשר לעשות מוסיפים? לא, אין, שלושה או ארבעה, נגמר. שיהיה בר מצווה, שיהיה עתן, שיהיה קלה, שיהיה מה שאתה רוצה. יהיה יום הולדת, גם לא יעזור. אין. אבל מה? צריך לדעת שמחר בבוקר, אם יקרה סיטואציה כזאת כמו שאני אמרתי, שהחזן שלנו, החכם הזה קרה, כל העולים בספר ראש חודש, כל ארבעה, אחרי שסיימו לברך, יו, מה עשיתי? לא קראנו בחנוכה. בדרך כלל, זה לא מעכב. פה, אנחנו בבעיה. למה? אתה רוצה את השני ספרי תורה. ספר תורה שני לא קראת בו, יש פה פגם. ספר תורה שהוציאו ולא קראו בו, זה נקרא פגמו של ספר תורה. מה אנשים יגידו? אתה יודע למה לא קוראים בו? הוא ספר תורה פסול חס ושלום. לכן הדין הוא שבמצב כזה אין ברירה, קוראים עולה חמישי, פלא פלאות. ואם יש רק ספר אחד אתה צודק, לא צריך. רק כותב הרב שטוב שיקראו את העלייה של חנוכה בני ברכה, אבל פה זה לא ייתכן כי צריך לגלגל את הספר תורה וזה תורך ציבור, אז כלום. לכן כמו שאמרנו צריכים קודם כל להיזהר שזה לא יקרה מצבים כאלה. לא לישון, לא הציבור ולא בעל הקורא. לשים לב מה אתה קורא. לשים לב שמחר צריך לחלק את הקריאה של חודש לא כמו תמיד לשלוש, אלא לארבע, אלא לשלוש. ולהשאיר את העולה הרביעי לספר תורה של חנוכה. מחר בבוקר אנחנו מתפללים, אומרים, יש רק פעם בשנה שאומרים הלל בראש חודש עם ברכה. מתי זה? בחנוכה. כי בדרך כלל הלל בראש חודש זה ברכה, אבל פה זה חנוכה, אז הלל בגלל ראש חודש הוא מונע בלי ברכה, ושמר גם חנוכה עם ברכה. אז מחר בבוקר אנחנו מברכים על הלל ודאי, כמו כל יום. לא להתבלבל, שלחשבו זה ראש חודש קוראים הלל בלי ברכה, הלל שלם קוראים, יעים ברכה. לכן קראנו הלל מחר בבוקר, קוראים אותו עם ברכה. ואחרי הלל אומרים קדיש, תתקבל, לא כמו היום. היום אמרנו קדיש, חצי קדיש, מחר זה תתקבל, למה? כי נגמרה תפילת שחרית, אתה הולך לקרוא תפילות מעט מוסף, חנוכה אין מוסף, חנוכה זה לא ראש חודש ולא חג, אז לכן מחר צריך לשים לב שהחזן לא ירגיל מכל יום, צריך להגיד קדיש להתקבל, ואחר מכן קוראים בתורה, מוצאים ספר תורה, קוראים בספר תורה, שני ספרים, ולאחר מכן אומרים אשרי ובא לציון, ולא אומרים קדיש אחרי ובא לציון כמו בראש חודש, ממשיכים, שיר של יום, ולא אומרים בשיר של יום, היום יום רביעי בשבת, שיר שיום אומרים לדוכן, היום אומרים בשבת קודש, בראש חודש לא מוסיפים שאלה לך לדוכן, ממשיכים, קוראים שיר של יום, אחר כך מזמור שיר חנוכה לתלת בית לדוד, ארוכה השם כדיליטני, לאחר מכן אנחנו אומרים הושיענו, ולאחרי זה אומרים קדיש, חולצים תפילין, מתפעים תפילת מוסף. כי ראש חודש יש לו חשיבות גם כן. גם ראשי חודשים יש להם חשיבות מהתורה. יש להם חשיבות. כי הלל בראש חודש באמת הוא לא מתורת דין. זה התוספות כתבו. הלל בראש חודש מנהגה. והמנהגה לא מברכים עליה. אנחנו לא מברכים על מנהג. אז לכן על מנהג... זה הקושייה שכל המפרשים חזק וברוך. למה על מנהג של חנוכה לראות בבית הכנסת כן מברכים? על מה? דברים לראות שבית הכנסת. לא בבית. בית זה לא מנהג, מנהג זה דין. למה מברכים? בגלל שכתבו הפוסקים, כיוון שזה מנהג חשוב. בגלל שזה מנהג חשוב, זה תירוץ אחד, ותירוץ שני, זה לא סתם מנהג, זה מנהג שהונהג כדי להוציא את הרבים שאין להם בית ידי חובה. אמנם שבהלכה כתוב שלא הוציאים ידי חובה, אבל יש להם בית להוציא אותם. ודבר שלישי, בגלל שאנחנו רוצים לפרסם את הנס. מה זה לפרסם את הנס? הרי הייתה גזרה שאסור להדליק נרות בחוץ, אז מדליקים בתוך הבית. אז כל אחד מפרסים רק לבית שלו, איפה יהיה פרסום נס גדול לכולם? זה בית הכנסת, לכן מברכים על זה. זה הדין שכתבו הפוסקים, העוזרו, הכל בו, ככה כתבו. על כל פנים, זה הדין. אז צריכים כל אחד לדעת, שמחר הוא יום קצת שונה מכל יום, לא להתבלבל. מחר יש תתקבל, מחר כמו שאמרנו, ממשיכים את אחרי הוא בא לציון, לא כמו כל יום אחרי זה אומרים קדיש תתקבל, כי כבר אמרנו תתקבל, אז לא אומר קדיש בכלל. ממשיכים, אחרי הושיענו, חזן אומר קדיש, חולצים תפילין, מתחילים תפילת מוסף. תפילת מוסף לא מתפיין את התפילין. למה? יש בו קדושת כתר. בו קדושת כתר, לכן לא שייך להיות עם תפילין בזמן הזה על פי הקבלה, לכן חולצים את התפילין. טוב, זה לגבי העניין הזה. מה יש לנו עוד? יש לנו...
מה זה סימן לא טוב לו? הוא לא עשה כמו תקנת חז"ל, בסדר, תפילים התפילים, לא, לא חייב מיטה, הכל טוב, בסדר, לא הורגים אותו. בסדר, לכתחילה להוריד את התפילים. בסדר גמור. בואו נשאל שאלה אחרת, רק שנייה אחת, מה יהיה הדין אדם שהתפלל, מחר בבוקר מתפלל תפילת שחרית ושכח לומר יעלה ויבוא. מי שלא אומר יעלה ויבוא בשחרית או במנחה, חוזר, נכון? מה יעדין לא אמר יעלה ויבוא והוא נזכר אחרי תפילת מוסף? צריך לחזור על שחרית או לא צריך לחזור? מה הדין? לא כל התפילה, 18. תפילה שאנחנו אומרים מילה תפילה זה 18. יש הקדמה לתפילה שזה הקורבנות, זה פסוקי דזמרה, בקוד קריאת שמה, אבל יש את התפילה עצמה, תמיד תפילה זה 18. זה התפילה. שאר הדברים זה תוספות של ההתחלה ושל הסוף. עיקר התפילה היא תפילת 18. כמובן שהכל זה חשוב, אבל תפילה שאומרים מילה תפילה זה 18. שלמעשה היא לא 18, היא 19 ברכות. כי יוסיפו עוד ברכה אחת, יש לנו 19 ברכות. כן. מה אתה שאלת? קודם כל, למה הוא מתפלל בבית? אני חשבתי שכדאי להגיד לו. ברוך הבא. אני חשבתי להגיד לו כבר שיקדח גם חורים בקיר שיוכל לשים פתקים. טוב, מי שמתפלל יחיד בבית לא קורא שום דבר, לא צריך לקרוא קריאת התורה. איפה זה? חידוש מה שאתה אמרת, זה אין לו כתוב באף מקום. אין קריאת התורה ליחיד. קריאת התורה זה חובת ציבור, לא חובת יחיד, אין דבר כזה בכלל. לכן יחיד לא קורא שום דבר. פלל. אה? שיגרה, אתה יכול לקרוא את כל התורה מצידי, תתחיל בראשית, תסיים בלעיני כל ישראל, אשריך. אחרי שתסיים לעיני כל ישראל, תגיד גם העולה, ברוך יהיה, יעמוד בכבוד. מה אכפת לי? אין לי בעיה. אבל דינית זה כלום, אין בזה. טוב, זה רבותיי, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, וזה מה שצריכים לדעת, ואני חוזר ואומר, אם אדם מתפלל מחר בבוקר שחרית ולא אמר יעלה ויבוא, ולא נזכר, אם נזכר חייב לחזור, מה דין אם נזכר אחרי תפילת מוסף? ודאי שצריך לחזור להתפלל עוד פעם 18 ששחרית, וכתב מרן הרב עובדיה, וחייב לחזור להניח תפילין עוד פעם. למה? מכיוון שתפילת שחרית אסור להתפלל אותה בלא תפילין, ככה גמרא אומרת, אסור להתפלל תפילת 18 לכתחילה בלי תפילין, שנאמר, אם אב אני אהיה כבודי, ואם אדונים אני אהיה מוראי. מה זה מוראו של אדם? זה התפילין שעליו, שנאמר, וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. הגמרא אומרת מסכת שבת. מה זה ראו כל עמי הארץ כי שם נקרא עליך? היו לו תפילין שבראש. זה תפילה, זה נקרא יראו ממך, והתפילין. סיפור ידוע מהגרא, גאון מווילנה עליו שלו. רבן אוליהו מווילנה שהיה חסיד עצום, צדיק יסוד העולם וגאון עצום. אי אפשר להבין מי זה היה האיש הזה. והוא היה חסיד וירא שמיים עצום. אז יום אחד, הגיעו מהצבא לתפוס את החבר'ה ששם רצו לקחת אותם לצבא, היו לומדים איתו תורה, הגיעו שוטרים באמצע התפילה. ואז שהם נכנסו, רצו לתפוס את התלמידים, הגאון מבין למה עשה, הרים טיפה את הטלית והראה להם את התפילין של ראש שלו, כל השוטרים קיבלו פחד, ברחו, ירדו במדרגות, נפלו אחד על השני, שברו את הידיים ואת הרגליים שלהם. אמרו לו, רבנו, מה זה? אמר להם, כתוב, והוא גשב כל המארץ, כשם השם נקרא עליך ויראו מכה, והגמרא אומרת, תראו לי תפילין שבראש. אמר לו, רבנו, אבל גם אנחנו, התפילין שלנו יהיו גלויות, ראו אותם ולא קרה כלום. אמר להם, התפילין שלי זה לא כמו שלכם. אמר להם, הרב, יש לך תפילין בהוצאה מיוחדת? מה זה תפילין שלך, התפילין שלנו? אמר להם, אני אגיד לכם, אתם לא הבנתם. הגמרא לא אומרת, וראו כל המארץ, כשם אדוני יקרא עליך ויראו מכה, לתפילין שעל הראש. תפילין שבראש. התפילין צריכים להיות כל הזמן. הגמרא אומרת, מסכת יומה. מניין שאסור לאדם להסיח דעת מהתפילין. כל הזמן צריך, אדם שמניח תפילין אסור להסיח דעת. צריך לחשוב, יש לי תפילין על הראש. בן איש חי כתב בספרו, עוד יוסף חי, שזה לא אומר כל התפילה, אני מתפלל 18, צריך לחשוב עליהם. לא, בזמן תפילה ולימוד תורה לא צריך לחשוב. אבל כשאתה עכשיו נמצא עם התפילין, תזכור שהם עליך. אל תסיח דעת מהם ותתעסק בדברים שהם מחוץ לתפילה. אומר להם הגאון מבינה, הגמרא לא אמרה תפילין שעל הראש, תפילין שבראש. אומר, אני לא מזיח דעת לתפילין לרגע. והגמרא מסכת שם מביאה שתפילין צריכים שלאדם לא יסיח דעת מהם, אסור להסיח דעת מתפילין קל וחומר מציץ. אתם יודעים מה זה ציץ? כהן גדול היה ציץ על המצח. מה היה כתוב לו פה? קודש לשם. יופי.
ועל הציץ מה אומרת הגמרא? אסור לכהן גדול להסיח דעת מהציץ, שנאמר, והיה על מצחו תמיד. שואלת הגמרא, מה זה והיה על מצחו תמיד? כל הזמן יהיה איתו, כנס שירותים עם זה חס ושלום. אוי ואבוי, שם השם כנס תפיל שירותים, כי בית המרחץ כנס עם זה. אומרת הגמרא, אז למה נאמר תמיד? ואת אומרת תמיד שלא יסיח דעת מהם. עכשיו עשה גמרא קל וחומר. ומה הציץ שאין בו אלא אזכרה אחת? כמה פעמים כתוב בציץ שם השם? אחד. קודש לשם. השם השם יוד כבב כפעם אחת. תפילין שיש בהם כמה וכמה אזכרות. אתם יודעים כמה פעמים מוזכר שם השם בתפילין? ארבע פרשיות ביד, ארבע פרשיות בראש. וידבר השם אל משה לאמור קדש לי. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מלא פעמים מוזכר. על אחת כמה וכמה שלא יסיח דעת מהם. אז אדם צריך לדעת, אה? להזיע את זה רחול ולזכור, גם בזמן שהוא מתפלל עכשיו קורא פסוקת הזמרה, לזכור שיש תפילין עליו, שלא יסיח דעתו מהם, לא יתעסק בדברים אחרים, ייזהר מלהפיח בהם. הגמרא אומרת, תפילין צריך לכרות גוף נקי, גמרא מסכת שבת, כן, אישה בעל כנפיים. מה זה גוף נקי? שלא יפיח בהם, שלא יישן בהם. למה שלא יישן? שמה יבוא להפיח דרך תוך כדי שינה. אז צריך להיזהר, אדם ישמור את עצמו, בשביל זה תראו. כל המצוות כולם, אנחנו מחנכים את התינוק מגיל קטן. נבנו נענה עלולה וכל תפילין בדרך כלל נותנים לו. למה? חוששים שהוא לא יודע לשמור על גוף נקי. זה דבר שצריך לשים עליו לב. בן אדם ישמור את עצמו בקדושה, לא יחשוב גם כן עוד דבר. תפילין צריך מאוד להיזהר. מרן כותב שצריך מאוד להיזהר. תמיד צריך להיזהר מירור אישה. בתפילין שעליו הוא זה הרבה יותר חמור. להיזהר מירור אישה ביותר. לכן כל אחד צריך לדעת שהתפילין עליך זה לא בדיחה. בוא נה, אתה נמצא פה עכשיו עם חובר לקדוש ברוך הוא וקשרתם, אתה בקשר ישיר עם בורא עולם, אתה צריך להיזהר, לשמור את עצמך וקדושה וטהרה. טוב, זה לגבי העניין הזה. עוד דבר אחד, רבותיי, מה שעה כבר? אז עוד דבר אחד רק אני אומר, שתדעו רבותיי, שכל אחד ידע. יום שמיני של חנוכה שנקראת זאת חנוכה, למה קוראים לזה זאת חנוכה? על שם הפסוק שקוראים בתורה, זאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו. זאת חנוכת המזבח. זה נקרא היום הזה, היום השמיני, זאת חנוכה. מתי זה יהיה? חמישי בלילה, זאת אומרת יום שישי. היום הזה יום גדול ועצום שכל עם ישראל היה נוהג ללכת לצדיקים להתברך מהם ביום הזה, כי זה יום של שעת רצון מפחידה. לפי החסידות, יום כיפור זה חתימה, יש חתימה, גמר חתימה טובה ביום כיפור, יש גמר חתימה טובה מתי? בהושענא רבה. שמתם לב שבליל הושענא רבה אמרנו שמה סליחות קצת, נכון? אמרנו שמה גם כן, אמרנו חותמנו לחיים, זוכרים? זה גם, למה? כי זה החותמה. הבאים בחסידות ואומרים, בראש, מתי החתימה האחרונה? בזאת חנוכה. חמישי בערב או שישי בבוקר? אותו דבר, חמישי בלילה ושישי בבוקר זה, וירב היום בוקר יום אחד, זה אותו יום. אז לכן היום הזה, מהלילה, עד שנכנס שבת, יש לו מעלה גדולה. עוד דבר שצריך לשים לב רבותיי, שזה אנחנו קצת קופצים ממקום למקום, אני רק אזכיר. יום שישי, לא זה הבא במעבר חד. שישי הבא צום עשרה בטבת. עשרה בטבת חל פעם בכמה שנים ביום שישי, ונכנסים בזה צום יחידי שגם ביום שישי צמים אותו. בהלכה כתוב, יש פוסקים שאומרים שאפילו מה חל בשבת, עשרה בטבת היה דוחה שבת. הכולו יכול לחול בשבת. הוא צום חמור מאוד. ואתה בן אדם, כתוב לך את שם עצם היום הזה. זה צום חמור. צריך לדעת כל אחד, שאף על פי שזה ביום שישי, ולא פשוט, אבל לזכור שזה חוב. זה לא איזה המלצה. צום עשרה בטבת, הצומות הללו, הם צומות שאסור לאדם לפרוש מן הציבור. והגמרא אומרת, מסכת תענית, שכל מי שלא מתענה עם הציבור בצומות, באים מלאכי השרת ומניחים ידיהם על ראשו ואומרים, פלוני זה, האיש הזה, שפירש מן הציבור ולא היה איתם בצרתם, יהי רצון שלא יזכה לראות בנחמתם. שמעתם איזה כללה? אוי ואבוי. לכן כל אחד ידע, לא לפרוש מן הציבור, אלא אם כן הוא חולה ובאמת יש לו חלילה איזה אישור מהרופא וההלכה והרב אמר לו שהוא לא צריך לצום, זה משהו אחר. אבל אדם רגיל מן השורה, חייב לצום, מה זה? זה לא איזה... מתי צמים? כמו עד לילה, עד אחרי תפילת ערבית. כל צום שלא, כבר אומרת, כל צום שלא שקעה עליו חמה, לא צעה כוכבים, זה לא צום. אז עד הלילה. באים הביתה, עושים קידוש, אוכלים. אבל מי שישי בבוקר?
זה לא משישי בבוקר, זה בדיוק, זה מעלות השחר, מעלות השחר. מה זה מעלות השחר? מי שרוצה לאכול לפני כן, אם אתה רוצה לקום בלילה, אתה צריך לעשות תנאי לפני שהוא הולך לישון. כי כשאדם הולך לישון על דעת תענית, הוא כבר נאסר. לכן צריך לפני שהוא הולך לישון להגיד, אני מתנה שאני רוצה לקום בלילה כדי לאכול, ואז אם מותר לו לאכול ולשתות לפני עלות השחר. צריך להסתכל בלוח מתי עלות השחר, ואז לעצור את האכילה והשתייה שלו קודם עלות השחר.